היי, שלום וברכה. השבוע זה פרשת עקב. שבוע שעבר, פרשת אלחנן, התחלנו את שמע ישראל. יש לנו את הפרשה הראשונה, שמע ישראל ואהבת את השם אלוקיך, פרשת אלחנן. הפרשה שלנו בפרשת עקב, יש את הפרשה השנייה, והיה עם שמוע, של שמע ישראל. בואו נראה את זה בפנים. עכשיו, מה ההבדל בין שני הפרשות? הפרשה הראשונה, באופן כללי, ההבדל ביניהם, הראשונה זה קבלת עול מלכות שמיים, והשנייה, והיה עם שמוע, זה קבלת עול מצוות. זה באופן כללי ההבדל בין שני הפרשיות. אבל יש דבר מעניין. בשני הפרשיות מביאים את העניין הזה של לימוד תורה וקיום מצוות. בפרשה ואהבת, בפרשה הראשונה והשנייה, אבל יש הבדל. בפרשה הראשונה מביאים את לימוד התורה לפני קיום המצוות, כמו שנראה את זה בפנים. ובפרשה והיה עם שמוע, הפוך, הביאו את המצוות לפני לימוד תורה. מה ההסבר? למה? יש פה עניין, זה לא בלי כוונה. קרה משהו, מה ההבדל? מה קורה פה? ההסבר, על פי הצמח צדק, הוא מביא את מסכת קידושין, שיש מחלוקת בגמרא, מה יותר גדול? התלמוד גדול או המעשה גדול? האם התורה ראשונה גדול יותר מהמעשה, מהמצווה, או הפוך? אז הפרשה הראשונה של ואהבת את השם אלוקיך סוברת כמו הדעה שהתלמוד גדול, התורה גדול ממעשה. והיה עם שמוע לפי הדעה שהמעשה גדול. להבין את זה, כשאומרים, לפי הדעה הזאת שאומרת שהתלמוד גדול ממעשה, למה? כי תלמוד מביא לידי מעשה. זאת אומרת, לפי הפשוט, שעל ידי שאתה לומד תורה, אתה יודע איך לקיים את המצוות. אתה לומד בתורה איך לקיים מצוות. זה מסיבה אחת. מאותה סיבה שזה מביא לידי מצוות, היא גם ראשונה, ולכן היא גם גדולה במעלה. ולכן הפרשה הראשונה היא כמו דעה שאומרת שהתלמוד, שהתורה מביאה לידי מעשה. אבל בואו ננסה להבין את זה קצת לעומק. לפי החסידות, מה קורה פה? יש בתהילים פסוק, בואו נקרא את זה בפנים. בתהילים בפרק ממ"ח פסוק ב', גדול הוויה ומהולל מאוד בהיר אלוקינו. בזוהר כתוב, מסבירים מה הכוונה, שגדול הוויה, שם הוויה, שכמו שכבר דיברנו על זה כמה פעמים, שזה היה, הווה ויהיה כאחד, שם הוויה, שזה למעלה מהסדר המקום וזמן, מתי הוא מהולל מאוד, מתי הוא מתגלה? בעיר אלוקינו, שם אלוקים, של מקום. זאת אומרת, לא רק את העניין הזה ששייך לעולמות, עניין של מלכות, שכל הבריאה נוצרת ממידת המלכות ואלוקינו, אלא דווקא פה, דווקא בעולם הגשמי הזה למטה. זאת אומרת, מתי גדול הוויה, מתי מתגלה כוח השם, כוח האינסוף, דווקא במקום הכי נמוך למטה. איך? על ידי מה? על ידי קיום המצוות של מזוזה של פרשיות, תפילין, אתה לוקח אור של פרה, כותב על זה, תפילין, דברים גשמיים. פה למטה מתגלה האור הגדול של הוויה. זאת אומרת, בלשון של התניא, יתהווה לקדוש ברוך הוא לברוא לו דירה בתחתונים דווקא פה למטה. על ידי מה? על ידי קיום תורה ומצוות. עכשיו מה? תראו. כשאנחנו אומרים שגדול הוויה, גילוי האור אין סוף, דווקא בעולם התחתון, זה על ידי מעשה המצוות שעושים את דברים גשמיים, אבל אי אפשר להראות גילוי אלוקות דווקא פה למטה בדבר גשמי. מה מחבר ביניהם? בין האינסוף לדבר הגשמי. מה מחבר ביניהם? התורה. על ידי מה המצוות יכולים לגלות אור בעולם הזה פה למטה? על ידי תורה. בתורה יש את שני הקצוות האלה. צד אחד, התורה נכתבת בדיו ובדברים גשמיים, באותיות שאנחנו מבינים, וגם
כשלומדים תורה מוזזים את השפתיים זה כבר מעשה, זאת אומרת יש בה את החלק התחתון שהתורה ירדה למטה, עד לעולם הזה למטה בגשמיות, וכן שעל ידי התורה אנחנו יכולים לקיים מצוות, לומדים איך לקיים את המצוות, המעלה הרוחנית שבו, זאת אומרת שני הקצוות האלה, הרמה הגבוהה של רוחניות והרמה הנמוכה שלה, הם מחברים שהמצוות פה למטה יכולים לגלות אלוקות בעולם הזה לפה למטה. לכן אי אפשר לגלות אלוקות למטה על ידי המצוות בלי התורה. עכשיו הנה, עכשיו בזמן הגלות, כשאנחנו באמצע העבודה עדיין, להאיר ולברר את העולם, כמו שהסברנו הרבה פעמים בשיעורים הקודמים, שהנשמה פה יורדת למטה לברר את העולם, אנחנו באמצע הבירורים, בעזרת השם ונגמור, אנחנו בפתח הגאולה, והגאולה עכשיו תבוא בעזרת השם, אמן. אבל עד שלא הגיעה הגאולה, אנחנו בעבודה לברר את התחתון. זאת אומרת, אנחנו עדיין עובדים לברר ולגלות אלוקות בעולם. אז הדירה עדיין לא מוכנה, מושלמת לגמרי, כמו שיהיה בעתיד לבוא בעזרת השם, שהעביר את רוח הטומאה מן הארץ, שהן בכלל, כשהמלך נכנס לבית, לארמון החדש, חוץ ממה שמנקים אותו מהדברים הלא בסדר, אתה צריך גם לייפות אותו, לנקות אותו שיהיה מבריק ומריח טוב. אז את החלק של הניקיון אנחנו באמצע, בקראת הסוף. אבל הדירה בתחתונים, הדירה למטה פה בעולם הזה, שיעיר בו אלוקות בלי שום שמץ של דברים שלא צריכים אותם, זה בעזרת השם שיגמר ושיגיע הגאולה. לכן עכשיו הפרשה הראשונה מדברת על הזמן הזה, שלכן תורה קודמת למצוות, כן? שאי אפשר, בעזרת השם, בעתיד לבוא, יהיה הפוך, שהמצוות יהיו לפני התורה. למה? כי בדרך כלל, כשאתה רוצה לעשות משהו, כמו האמן, הוא בונה את השולחן, אז התכלית שלו, הרצון שלו, לעשות את השולחן. זה סוף הכוונה שלו, זה כל הרצון שלו. עכשיו, הוא לא יכול לבנות את השולחן בלי לחשוב עליו, בלי לתכנן, בלי לסרטט, אז הוא צריך את כל הדרך הזאת כדי להגיע לשולחן. זאת אומרת, העיקר הוא בעצם המעשה, אבל לא תגיע אליו בלי התכנון, בלי התורה. עכשיו אנחנו בעזרת השם נגיע למצב הזה שנגיע לתחתון, למעשה עצמו. זה בעזרת השם כשיגיע הגאולה. אבל כיום, לכן התורה היא קודמת למעשה. אנחנו בדרך, באמצע העבודה. לכן הפרשה הראשונה היום היא תורה קודמת למצוות, ובעזרת השם בעתיד לבוא יתהפך המצוות, כי זה התכלית בעצם, העולם הזה הגשמי, להאיר אלוקות דווקא פה למטה. שיהיה לנו יום טוב.